הם עזבו בית, משפחה ועבודות כדי להתגלגל בבוץ של הגליל. תכירו את יחידת דבורה. יחידת התגובה המהירה של אוגדת הגליל. אלה האנשים שאמורים לתת את המענה הראשוני במקרה של חדירת מחבלים ליישוב בגבול הצפון. או כמו שחיזבאללה מגדיר את זה, כיבוש הגליל. אקולו למוג'הידי אל-מוקאוום אל-אסלאמיה, כונו מוסתעדין ליומן, אידה פורדת פיה אל-חרב על הלובנן, قد تطلب منكم قيادة المقاومة السيطرة على الجليل היחידה הזאת הוקמה מתוך מחשב אסטרטגי באמת רחב שבא ואומר אני רוצה עוד כלים שיהיו לי בחזית לבנון שהם נוספים למה שיש כרגע בהגנה הם אמורים להיות המענה לכוח רדואן? קודם כל הם חלק מהמענה לכוח רדואן הם אמורים לתת מענה להתקפה כזו או אחרת שיכולה לצאת לאחד מהיישובים והם חלק מהמענה הרחב שצהל יודע לתת צהל שצריך ידע להביא לפה את הכלים הנכונים את הכוחות הנכונים על מנת להתמודד עם האיום הזה שנקרא רדואן חלק מהכלים זה יחידת דבורה חד משמעית היחידה הוקמה לפני חצי שנה היא מורכבת מאנשי מילואים יוצאי יחידות מיוחדות שחיים בצפון ומכירים כל פינה בשטח אתם בעצם בכוננות 24/7, הציוד עליך כל הזמן? רוב הכוח נמצא רוב הזמן בגזרה, כמובן שתמיד יהיו כאלה ואחרים, אנחנו בקשר אחד עם השני עם מישהו יוצא מהגזרה. הציוד נמצא קרוב אליי, אם זה ציוד הכוננות או נשקים, ואני יודע ממש בטווח זמן של עד חצי שעה לקפוץ לכל אירוע שקיים. הוא מתגורר בגליל העליון, נולד כאן, נשוי ואב לילדים, זה הבית. משגרה הוא מנהל עסק באחד היישובים ממש על הגבול. אנחנו פה בתוך הקיבוץ, כמה מאות מטרים מאיתנו, לבנון. בעצם אתה כל הזמן בסוג של דריכות, כוננות? תראה, בסוף אני בפועל ביום יום אני נמצא בעבודה שוטפת ומה שאני מתעסק, אבל אתה יודע, עם הטלפון ותמיד זמין, הקרבה לגבול זה ממש מתכתב עם האופי והצורך ביחידה, בעצם מהרגע להרגע, הכל נראה פה שקט ופסטורלי, אבל יכול להשתנות והקערה יכולה להתהפך. יש איזושהי תחושה של שליחות? לגמרי. בסופו של דבר, בסוף, אני, שאני בא לאשתי ואומר לה, תקשיבי, אני צריך ללכת למילואים, היא מבינה שבסוף זה לשמור על הבית. מישהו צריך לעשות את זה, וחשוב שזה יהיה אנחנו. ביישובי קו העימות נערכים לגרוע מכל. כך זה נראה בגן לילך בקיבוץ דפנה בשבוע שעבר. צהל תרגל לתושבי המועצה האזורית גליל עליון בשלל תרחישי קרב, מרידה למקלטים ועד לנפגעים מטילים. גנן הפצועה קשה זה נושא של פינוי רפואי. הלאה, איפה עוד נפינה? מחניים. בדרך כלל תרגילים כאלה הם תרגילים של הזרמת חומר ואתה מדבר רק בטלפון. אנחנו הגדלנו את זה, אנחנו פועלים גם מתוך הקיבוצים מילואים אמיתיים, כרגע תרגילית. יש חדירה לדפנה, ויש נפילות ביישובים, ויש בגן, ויש פצועים, ויש הרוגים. אנחנו מנסים להכיל הרבה אירועים בבת אחת מסוגים שונים. העמסנו לעצמנו כמה שיותר, מתחת הקלישה שקשה באימונים קל בקרב. בכפר בלום הייתה נפילה, אנחנו עדיין בודקים איפה בדיוק, היו שם שלושה לכודים ושלושה פצועים, זה נכון, מד"א קיבלו על זה ידיעה לדעתי. איך אתה מוודא שאתה נערך למלחמה שתהיה ולא למלחמה שהייתה? אנחנו נערכים אחרת, אנחנו נערכים לפינוי תושבים אם וכאשר צריך, יכולת לפעול עצמאית, חשמל, מים, אוכל, תרופות, ובכלל להסתדר, יש לנו בכל קיבוץ, גם כיתת כוננות וגם צחי, שמסוגל ומצויד בשביל לפעול בתוך הקיבוץ, לדווח לנו מה קורה. כל זה תרחישים שהם שונים מאוד ממה שהיה. הנחת העבודה היא שבימים הראשונים לא יהיה אפשר לסובב פה. וגם המעט כבישים שיש פה כנראה יהיו הרוסים או חסומים. ובחזרה ליחידת דבורה. היא נקראת על שם דבורה דרכלר, ההרוגה הראשונה בקרב על תל חי. כשאני הייתי עסוק בלגייס לוחמים ופניתי לכל מזכירות של הקיבוצים, אז פנתה אליי האוצרת של המוזיאון של תל חי, והיא נתנה לי אנקדוטה, אמרה שדבורה דרכלר הגיעה לכפר גלעדי בעצם, כי הייתה רווקה ולא הייתה לה בן זוג, וביום שהייתה את ההקפצה לקרב על תל חי, בגלל שבאמת היא לא הייתה בזוגיות ושום דבר, הקפיצו אותה לקרב,
והיא בעצם ההרוגה הראשונה, והיחידה נקראת על שמה, בגלל שיש פה גם ציונות, גם לשמור על הבית. בזמנים שמדברים על ירידה במוטיבציה, גם בגיוס הכללי וגם במערך המילואים, איפה אתם בתוך זה? אני לא מזהה את זה בכלל. אני מקבל טלפונים, אנשים מתקשרים אליי מבאר שבע, רוצים להצטרף ליחידה. אנחנו כרגע מתכננים אולי להקים פה צוות איסוף, גם רחפנים וגם איסוף של תצפית, איסוף קרבי, מבוסס לוחמות איסוף, שיצטרפו ליחידה ויעברו צוות מעטפת ואיסוף ליחידה עצמה. מילואים ניקיות. מילואים ניקיות. ההיענות היא בלתי רגילה. הצוות! הלוחמים כאן נדרשים לכוננות 24/7 והרבה מאוד ימי מילואים. הכל כדי לעקוץ כמו דבורה ברגע האמת.